אחרי העלייה המתונה במחירי הלחם האחיד, בקרוב מבטיחים לנו יגיע הדבר האמיתי. משרד החקלאות מפרסם היום תחזית פסימית לחודשים הקרובים. אחרי החגים צופים שם עליית מחירים של מוצרי המזון, לא על הלחם לבדו. סל המוצרים הבסיסי כולו צפוי להתייקר. כך החלב צפוי לעלות בטווח שבין 6-13%, הביצים בין 8-17%, וגם מוצרי העוף צפויים להתייקר בין 6-14%, כל זה עד סוף 2012. והכל הודות לעלייה במחירי הסחורות שנרשמת עקב ירידה ביבולים באסם התבואה הגדול בעולם, ארצות הברית. תעשיית הגרעינים העולמית, שזה בעיקר התירס והסויה, שמהווים כ-75% מהמזון לתעשיית בעלי החיים, כלומר בקר, עופות וכו', המחירים עלו בכ-40% בחודשיים האחרונים, ולפיכך עליית מחירים היא בלתי נמנעת, השאלה באיזה שיעורים. מחירי הסחורות בעולם לפעמים בעלייה, לפעמים בירידה. בארבע שנים האחרונות הם היו בירידה. בישראל משום מה המטוטלת נע תמיד לכיוון מעלה. אף פעם אנחנו לא רואים את הירידות. זו לא רק הבצורת בצפון אמריקה, גם הספקולנטים, אלה שרואים בסחורות כמו גרעיני החיטה והתירס אופציית השקעה, גם הם תורמים לעליית המחיר. וכל זה מתגלגל בסוף לכיס של כולנו. בשנה שעברה היו אלה הפגנות למען צדק חברתי שמנעו עליית מחירים. לא בטוח שאפילו זה הפעם יוכל לעזור. יש לטפל במחירי המזון בדיוק כמו שטיפלו בשוק הסלולר, להוריד את רמת המחירים לרמת מחירים תחרותית ושפויה, וזה יתאפשר אם ישברו את המונופולים, אם יפרקו את המונופולים והקרטלים שנמצאים בשוק הזה. מחאה לא תעשה כנראה את העבודה, השאלה אם חברי הכנסת ייכנסו לעובי הקורה, ואם בכלל הם יוכלו לשנות משהו. אני הייתי מצפה שממשלה תתכנס, ותבוא, תדון ותקבע מהו סל המחיה המינימלי ש... אדם בישראל זכאי לקבל אותו, מה תהיה עלותו, ואם ממשלה צריכה להתערב ולהשפיע על המיסוי באותם תחומים. כמו שזה נראה כרגע, הישועה לא תבוא מהפוליטיקאים, אבל כזכור אנחנו בשנת בחירות. התממשות התחזית צפויה להשפיע לא רק עלינו, אלא גם על מד הלחץ של הנבחרים שלנו, ובפרט של ראש הממשלה ושותפותיו לקואליציה. המצגנה שלך, אחי, אתה לוחב אותה קדימה.